שלום וברכה, מסכת מגילה דף כ"ט, אנחנו מתחילים במילה האחרונה בדף כ"ח עמוד ב', תנו רבנן, שנו רבותינו בתוספתא. הפכנו דף, מבטלים תנו תורה להוצאת המת ולהכנסת הכלה. אמרו עליו על רבי יהודה ורבי אלי, שהיה מבטל תלמוד תורה להוצאת המת ולהכנסת הכלה. והכוונה היא ללוות את המת עד מקום מנוחתו, ולהבדיל, ללוות את הכלה מבית אביה לבית חופתה. הוא מסייג את התוספתא במה דברים אמורים רק בשאין שם כל צורכו. אבל אם יש שם כל צורכו, אז במצב כזה אין מבטלים את תלמוד התורה. ושואלת הגמרא, וכמה זה נחשב כל צורכו? מביאה על כך הגמרא שלוש תשובות. תשובה ראשונה, אמר רב שמואל בר איניה משמי דרב, 13,000 גברי, 12,000 גברים, ושיטה אלפי שיפורי, ועוד 6,000 שופרות. סך הכל 18,000 אנשים, ואמר לה, ויש אומרים, 13,000 גברי, 12,000 גברים, ומיניו, ומתוכם צריך שיהיו, שיטה אלפי שיפורי, 6,000 שופרות, זאת אומרת, סך הכל 12,000 גברים. תשובה שנייה, אולה אמר, כגון דחייצי גברי, מאבולה עד סיכרה. בשונה מהתשובה הראשונה, לא מדובר על כמות מספרית ידועה מראש, אלא על כמות של אנשים שיתייצר מחיצה משער העיר עד בית הקברות ששם סופדים אותו. תשובה שלישית, רב ששת אמר, כנתינתה כך נטילתה. מה נתינתה של התורה ב-60 ריבו? אף נטילתה כי מת תלמיד חכם ב-60 ריבו. דהיינו ב-600,000 איש. הוא מסייג את הגמרא, הני מילי. השיעורים שהוזכרו זה רק למאן דקרי ותנה, לאדם שלמד ושנה בעצמו. וממילא שמינן אומר תוספות שלמי שלא קרי ותנה יש שיעור מוגבל ואין מבטלים תלמוד תורה בשבילו אלא רק כדי צורכו, דהיינו להתעסק בקבורתו. אבל אומרת הגמרא למאן דמתנה, מי שמלמד אחרים לית לשיעורה. לגביו לא נאמר מהי כמות האנשים שצריכה ללוות אותו לקבורה, ולכן לעולם מבטלים תלמוד תורה בשביל לוויתו. ומביאה הגמרא תניא, שנינו בברייתא, רבי שמעון בן יוחאי אומר, בואו ראה כמה חביבים ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, שבכל מקום שגלו, שכינה עמהם. והוא מוכיח, גלו למצרים, שכינה עמהם, שנאמר, פסוק בספר שמואל, הנגלו נגלתי אל בית אביך בהיותם במצרים. וכאשר גלו לבבל, גם שכינה עמהם, שנאמר, פסוק בישעיה, למענכם שילחתי בבלה, וקוראים במקום שילחתי, שולחתי. הוא מסיים רשבי, ואף כשהם עתידים להיגאל, שכינה עמהם, שנאמר, פסוק בספר דברים, ושב השם אלוקיך את שבותך. ומדייק רשבי, והשיב לא נאמר, אלא ושב. מלמד שהקדוש ברוך הוא שב עמהם מבין הגלויות. ושואלת הגמרא, שכינה בבבל, החשריה? היכן היא מצויה בזמן הגלות? אמר אביי, בבי כנישתא דהוצל, ובבי כנישתא דשף ויתיב בנהר דעה. בבית הכנסת של העיר רוצל, ובבית הכנסת שנקרא שף ויתיב בעיר נהר דעה. שאותו בנה יחוניה וסיעתו מאבנים ואפר שהם הביאו עמהם בגלותם לקיים מה שנאמר בתהילים כי רצו עבדיך את אבניה ואת אפרה יחוננו. אבל אומר אביי ולא תימה אל תאמר שהשכינה הכה והכה כאן וכאן בשני המקומות בו זמנית אלא זמנין הכה וזמנין הכה לפעמים בבית כנסת הזה לפעמים בבית כנסת השני. ובאיגרת רב שריר הגאון הוא כותב, היו יודעים שבתחילה כאשר גלו ישראל בגלות יחוניה ואחרש והמסגר וכמה נביאים ממהם, הביאו לנהר דעה ובנו יחוניה מלך יהודה ואנשיו בית כנסת ויסדו מאבנים ואפר שהביאו ממהם מבית המקדש, כדי לקיים את הפסוק, כי רצו עבדיך את אבניה ואת אפרה יחוננו, וקראו לאותו בית הכנסת, בית הכנסת שנעקר וישב בנהר דעה, כלומר, שנשא בית המקדש וישב כאן, והייתה השכינה עמהם, כמו שנאמר במסכת מגילה. מסורת מעניינת שעברה בין יהודי עיראק בדורות האחרונים קשרה את בית הכנסת שף ויתיב לבית הכנסת הגדול שבבגדד, המכונה צלח אל כביר. מקורה הידוע לנו של המסורת היא בשם הרב עבדאללה סומך, כפי שמסר אחד מתלמידיו בשמו. אותו התלמיד אף קבע שלט בבית הכנסת שהיה תלוי בו עד עליית יהודי עיראק בשנות ה-50 במבצע עזרא נחמיה, וזה לשון השלט. זאת בית הכנסת הגדולה והישנה, ושמעתי ממורי ורבי. חכם רבי עבדאללה סומך שיש קבלה מזקני הדור איש מפי איש שהוא מגלות יחוניה וזוהי דשף ויתיב בנהר דעה ואופרה מארץ ישראל והשם היודע. מסורת זו אין לה על מה שתסמוך מאחר שכאמור בית הכנסת שף ויתיב היה בעיר נהר דעה שהיא ממוקמת 10 קילומטרים דרומית מזרית לבגדד. כיום מזוהה אתר בית הכנסת במקום הנקרא תל אל כניסה 3 קילומטרים מצפון לחורבות נהר דעה. הוא מוסיף ואמר אביי, תיתי לי, אני אקבל שכר על זה דקי מרחיק נפרסה כאשר אני רחוק פרסה מאותו מקום שזה סדר גודל של 4 קילומטר, איילנה ומצילנה הטם. אני תורך ללכת ולהתפלל שם. הוא מספר את הגמרא, אבו דשמואל ולוי, הבו יתווה, הם היו יושבים בכנישתא, באותו בית כנסת, דשב ויתיב בנהר דעה. עתי השכינה, הגיעה השכינה לבית הכנסת, אז הם שמעו קול רגשה, איזשהו קול של המולה, קמו ונאפקו, אז הם יצאו מבית הכנסת.
אבל רב ששת, שהוא היה עיוור, כשהוא האבייתיב, כשהיה יושב בבקנישת דשף וייתיב בנהר דעה, ואז עתיה שכינה, הגיעה השכינה, ולא נפק. והוא לא יצא מבית הכנסת, עתו מלאכי השרת וקם מבעת עולי. הם היו מפחידים אותו כדי שהוא יצא מבית הכנסת. אמר לפניו רב ששת את התפילה הבאה, ריבונו של עולם, עלוב ושאינו עלוב, יכול ושאינו יכול. מי נדחה מפני מי? שכמו שאמרנו, רב ששת היה עיוור, היה לו קשה לצאת מבית הכנסת. אמר לו, ריבונו של עולם, למלאכים שבקו ועזבו אותו. ועל הפסוק מיחזקאל, ויהי להם למקדש מעט. בארצות אשר באו שם, אמר רבי יצחק, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות שבבבל. ורבי אלעזר לעומת זאת אמר, זה בית רבנו שבבבל, דהיינו רב. וממשיכה הגמרא דרש רבה, מהי דכתיב, מה זה מה שכתוב? פסוק בתהילים, השם, מעון אתה היית לנו, בדור ודור, דורש רבה אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות, שהם מהווים מעון להשראת השכינה גם כשאין בית מקדש. ובעקבות כך אמר רביי, מרש הווה גרסינה בביתה ומצלינה בבית כנישתה. בהתחלה הייתי נוהג ללמוד בבית ולהתפלל בבית הכנסת, כיוון דשמית להדקה אמר דוד, כיוון ששמעתי את הדרש על הפסוק שאמר דוד בתהילים, השם אהבתי מעון ביתך, והמילה מעון כמו שדרש רבה מתייחסת לבתי כנסיות ובתי מדרשות, אז שיניתי את הנהגתי, הווה גריסנה בבית כנישתה, התחלתי ללמוד בבית הכנסת. מביאה הגמרא תניא, שנינו בברייתא, רבי אלעזר הכפר אומר, עתידין בתי כנסיות ובתי מדרשות שבבבל שיקבעו בארץ ישראל, שנאמר, פסוק בירמיה, חי אני נאום המלך אדוני צבאות שמו, כי כתבור בהרים וככרמל בים יבוא. ואומר רבי אלעזר הכפר, ועלו דברים קל וחומר, ומה הר התבור וכרמל שלא באו אלא לפי שעה ללמוד תורה, על פי מה שאומר המדרש שהם נעקרו ממקומם, ובאו למדבר סיני בשעת מתן תורה, והם נקבעים בארץ ישראל. אז בתי כנסיות ובתי מדרשות שקורין ומרביצים בהם תורה על אחת כמה וכמה, שהם יקבעו בארץ ישראל. וישנם שלושה הסברים אפשריים מדוע קראו לרבי אלעזר הכפר. אפשרות ראשונה, הוא התעסק עם להכין זפת שנקראת כופר. אפשרות שנייה, שהוא היה מכין יין או תרופות מצמח הצלף שקראו לו כפר. אפשרות שלישית, שהוא היה מהכפר כפירה. ובניגוד למה שאמר רבי אלעזר הכפר, שההרים באו לשמוע תורה בהר סיני, דרש בר קפרה, מי דכתי פסוק בתהילים, למה תרצדון הרים גבנונים? שיצתה בת קול ואמרה להם להרים, למה תרצדון, הכוונה, למה תרצו דין עם סיני? שהם לא באו לשמוע תורה, אלא באו לטבוע אותו לדין. ועל כך אומרת להם הבת קול, הרי כולכם בעלי מומים אתם אצל סיני. ואיכה נרמז שאתם בעלי מומים? כתיב אחה, הרים גבנונים, וכתיב הטעם, כתוב שם לגבי מומים של כהן, או גיבן או דק. ומה המום שיש להרים? אמר רב אשי, שמע מינה, היימן די יהיר בעל מום הוא. אדם שמתגאה, מתייהר, הרי זה בעל מום. והערים היו גבוהים מהר סיני, לכן הם מחשבים כבעלי מומים לעומתו. ציטוט מהמשנה, אין עושים אותו קפנדריה. שואלת הגמרא, מהי קפנדריה? מה זה? אמר רבה, קפנדריה כשמה. דהיינו, כמו המשמעות של המילה הזאת. שואלת הגמרא, מהי כשמה? מה המשמעות? אומרת הגמרא, כמן דאמר, עד דמקיף נעדרי אהול בה. מסביר רשי, שהכוונה היא, בעוד שעקיף שורות של בתים הללו, אני אכנס דרך הבית הזה, דרך הבית כנסת, ואני אקצר את הדרך ממבוי למבוי, ובית הכנסת הוא הקיצור דרך שדרכו הוא נכנס. והמילה קפנדריה מורכבת משני המילים, קפן זה מהמילה מקיפנה, דריה זה מהמילה דרי. הוא מסייג את הדברים, אמר רבי אבאו, אם היה שביל מעיקרה לפני שבנו שם בית הכנסת, מותר להמשיך וללכת בתוואי המקורי של השביל, אפילו שהוא עובר כקיצור דרך דרך בית הכנסת. מימרה נוספת, אמר רב נחמן בר יצחק, הנכנס לבית הכנסת על מנת שלא לעשות קפנדריה, אלא כדי ללמוד שם, אז כשהוא בא לצאת, מותר לעשותו קפנדריה. ואמר רבי חלבו, אמר אבונה, הנכנס לבית הכנסת להתפלל, גם הוא מותר לעשותו קפנדריה, שנאמר, פסוק ביחזקאל נקרא בפנים, ובבוא עם הארץ לפני אדוני במועדים, הבא דרך שער צפון להשתחוות יצא דרך שער נגב, והבא דרך שער נגב יצא דרך שער צפונה, לא ישוב דרך השער אשר בבו, כי נכחו יצא. ובאופן דומה לנבואת יחזקאל על בית שלישי, שנכנסים מנקודה אחת ויוצאים מנקודה אחרת, למד רבונה שאותו הלכה קיימת גם הנכנס לבית הכנסת להתפלל. ציטוט מהמשנה, עלו בעשבים לא יתלוש מפני עוגמת נפש, שואלת הגמרא, והתניא הרי שנינו בברייתא, אינו תולש ומאכיל, אבל תולש ומניח. וזה סותר את המשנה שאמרה, לא יתלוש גם אם הוא יניח. מתרצת הגמרא, כתנן נמי מתניתין, תולש ומאכיל תנן. גם מה ששנינו במשנה שאסור לתלוש, זה רק כאשר תולש ומאכיל. ממשיכה הגמרא, תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא במסכת צמחות. בית הקברות, אין נוהגים בהם קלות ראש, מפרט את הביתה. אין מרעין בהם בהמה, ואין מוליכים בהם עמת המים, ואין מלקטים בהם עשבים, ואם ליקט, שורפם במקומה, מפני כבוד מתים.
ועל המשפט האחרון, מקווה כבוד מתים, שואלת הגמרא, אהיה, על מה המשפט הזה נאמר? אילי מהסיפה, אם הוא נאמר על הסוף של הברייתא, כיוון שסופם במקומן, מהי כבוד מתים איקה? מה שייך הטעם של כבוד מתים אם שורף את העשבים שהוא ליקט באותו מקום? אלא אומרת הגמרא, המשפט של מפני כבוד המתים נאמר הרישא, שזה הנימוק מדוע אין נוהגים קלות ראש בבית הקברות. ואומרת המשנה, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת קוראים בפרשת שקלים, ואם חל ראש חודש אדר להיות בתוך השבת, דהיינו באמצע השבוע, מקדימים לשעבר ומפסיקים לשבת אחרת. בשנייה, דהיינו בשבת השנייה בחודש אדר, קוראים את פרשת זכור, בשבת בשלישית קוראים את פרה אדומה, ברביעית קוראים החודש הזה לכם, בשבת בחמישית חוזרים לכסדרם. בהלכה נוספת לעניין מועדים וקריאת התורה, לכל מפסיקים בראשי חודשים, בחנוכה ובפורים, בתעניות ובמעמדות וביום הכיפורים. הוא מסביר רש"י. הסיבה שקוראים בפרשת שקלים בתחילת ראש חודש אדר, כדי להודיע לעם שיביאו שקליהם באדר, כדי שיקריבו באחד בניסן מהתרומה החדשה. ואם חל ראש חודש אדר באמצע שבוע, אז מפסיקים לשבת הבאה מלומר את הפרשה השנייה מתוך ארבעת הפרשיות, כדי שפרשת זכור אפשר יהיה לקרוא אותה בשבת שסמוכה לפורים, וכך אנחנו נסמוך את מחיית המלאק למחיית המן. פרשה שלישית שקוראים זה פרה אדומה, כדי להזיר את ישראל להיטהר שיעשו פסחיהם בטהרה, והפרשה הרביעית שקוראים זה החודש הזה לכם, ששם מוזכרת פרשת הפסח. הוא מביא רש"י את התלמוד הירושלמי שאמר רבי חמה, בדין הוא שיקדום החודש לפרשת פרה, שהרי באחד בניסן הוקם המשכן, ורק אחר כך נשרפה הפרה, אז מפני מה הקדימוה? שהיא טהרתן של ישראל. ואומרת הגמרא, תדנתם שנינו שם במסכת שקלים, באחד באדר משמיעים על השקלים, הפכנו דף ועל הכליים. ושואלת הגמרא, בישלמה נוח לי להבין למה באחד באדר משמיעים על הכליים, דזמן זריעי. ולא הכוונה שאז זורעים, כי הרי זה לא זמן הזריעה, אלא הכוונה שזה סוף זמן הזריעה, וכבר גדלו התבואות והזרעים, ואז ניתן להבחין בכליים, מה שאין כן קודם לכן שאינם ניכרים. אלא זה שמכריזים על השקלים מנהלן מה המקור לכך. עונה הגמרא, אמר רבי טבי, אמר רבי יושיע, דאמר קרא, כי כתוב בפסוק, זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה. ומזה שהתורה השתמשה בשורש ח' ד' ש' חודשים שלוש פעמים בפסוק, מזה למדנו שאמרה תורה חדש והווה קורבן מתרומה חדשה, שיש לך חודש שאתה צריך לחדשו בהבאת עולות מדין ומוספין מתרומה חדשה, וזהו חודש ניסן, ששם כתוב ראשון הוא לכם לחודשי השנה. וכיוון בניסן בי עקרו ובתרומה חדשה, וכיוון שבחודש ניסן צריך להקריב מהתרומה החדשה קדמינן וקרינן באחד באדר, אנחנו מקדימים ומודיעים לעם כבר באחד באדר את פרשת שקלים, כי היכי דליתו שקלים למקדש, כדי שכולם ידעו שהם צריכים להביא עד ראש חודש ניסן את השקלים למקדש. שואלת הגמרא, כמן, כשיטת מי הולכת המשנה שלנו? כנראה דלא כרבן שמעון בן גמליאל, דהי רבן שמעון בן גמליאל היה אומר את המשנה, האמר שתי שבתות. זה זמן שמספיק להודיע לפני אירוע, דתניה שכך שנינו בברייתא. במסכת פסחים, שואלים בלכות הפסח קודם לפסח 30 יום, רבן שמעון בן גמליאל חולק ואומר שמספיק לדרוש בלכות הפסח שתי שבתות. אז כנראה שהמשנה שאמרה חודש לפני ראש חודש ניסן היא לא כשיטתו. מתרצת הגמרא, אפילו תימה, אפילו תאמר שהמשנה שלנו מסתדרת כשיטת רבן שמעון בן גמליאל, כיוון דאמר מר שהרי שנינו במסכת שקלים, ב-15 בו שולחנות יושבים במדינה ובכ"ה יושבים במקדש. שהחלפנים היו מניחים את השולחנות שלהם כבר ב-15 באדר, כדי שאנשים יוכלו להחליף את מחצית השקל בפרוטות שיש להם, וב-25 באדר הם היושבים במקדש, וזה סימן שכבר קרה ובא הזמן לתרום את הלשכה בשלוש הקופות שנמצאות בלשכה מתוך הקופות של מחצית השקל. אז האנשים ימהרו ויביאו את מחצית השקל, כי מאותו היום מתחילים למשכן את מי שמעכב ועוד לא הביא את הכסף. אז גם לשיטת רבן שמעון בן גמליאל, שמודיעים על אירוע שבועיים לפני, משום שולחנות שיושבים ב-15 באדר, קדמינן וקרינן את פרשת שקלים. רבנו חננאל מסביר שעיקר תפקידם הייתה גבייה של מחצית השקל, ועל הדרך מי שהיה צריך, הם היו ממירים לו את זה. ושואלת הגמרא, מהי פרשת שקלים? מביאה הגמרא שתי תשובות. רב אמר, זה הפרשייה של צוות בני ישראל ואמרת עליהם את קורבני לחמי לישי, ושמואל אמר שזה פרשיית כי תישא. ושואלת הגמרא, בישלמה נוח לי להבין למאן דאמר שזה שיטת שמואל, שכי תישא היינו דקרי לי פרשת שקלים, שהרי דכתיב בשקלים, אלא לרב למאן דאמר שפרשת שקלים זה את קורבני לחמי לישי, מידי שקלים כתיבי אתם, איזה שקלים כתובים שם? עונה הגמרא, אין, אכן מוזכרים שם שקלים, טעם המי. שהרי מה הטעם שמביאים שקלים כדי רבי טבי?
שראינו בראש העמוד שאמרה תורה חדש ואווה קורבן מתרומה חדשה. אז אמנם המילה שקלים לא מוזכרת בפרשה, אבל שם זה הסיבה למה מביאים את השקלים. ממשיכה הגמרא ושואלת, בישלמה נוח לי להבין למאן דאמר שפרשיית שקלים זה צוות בני ישראל, משום דקטיבה קורבנות האתם, שזה כדרבי תווי, וזה הסיבה להבאת השקלים. אלא למאן דאמר לשיטת שמואל, שכתיסה זה פרשת שקלים, קורבנות מכתיבי, הרי שם שקלים לאדנים כתיבי. שהרי כתוב שם, ולקחת את כסף הכיפורים ונתת אותו על עבודת אוהל מועד, ושם מדובר על השקלים שנעשו מהם את נדני המשכן. אז איך זה קשור למחצית השקל? מתרצת הגמרא כדתני רב יוסף, כמו ששנה רב יוסף, שלוש תרומותן, של מזבח למזבח ושל אדנים לאדנים ושל בדק הבית לבדק הבית. בפרשיית כי תישא מוזכרת שלוש פעמים המילה תרומה, בפסוק י"ג תרומה לשם, בפסוק י"ד תרומת השם, בפסוק ט"ו שוב תרומת השם. הוא מסביר רש"י שערך של מחצית השקל היה עבור תרומת האדנים וגם עבור תרומת המזבח כדי שיקנו מהם קורבנות ציבור לכל השנה, ותרומה נוספת הייתה עבור בדק הבית, אבל היא לא הייתה שווה בכל הנותנים, אלא איש נתן כפי נדבתו. וממילא מצאנו בפרשיית כי תישא את הרמז למחצית השקל. ממשיכה הגמרא ושואלת, בישלמה נוח לי להבין למאן דאמר שפרשת שקלים זה כי תישא, היינו דשני, היי ראש חודש משאר ראשי חודשים. אז אנשים שמים לב שיש קריאה מיוחדת, כי ראש חודש יכל להיות בשבת, קוראים בפרשת כי תישא, במקום בפרשייה צו את בני ישראל. אלא למאן דאמר שזה שיטת רב, שפרשיית שקלים זה צו את בני ישראל, ובהמשך קורבני לחמי לישי, מי שני? במה שונה קריאת ראש חודש אדר שחל בשבת, מקריאת ראש חודש רגיל שחל בשבת? מתרצת הגמרא, שני, יש הבדל. דאילו ראשי חודשים קראו שיטה בעניין הדיומה וחד בדראש חודש, ואילו העדנה הכל הוא בדראש חודש. בשאר ראשי חודשים שחלים בשבת, שישה מהקרואים קוראים בפרשת השבוע ורק האחרון קורא בראש חודש. ואילו עכשיו שאנחנו מדברים על ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, כל העולים קוראים בפרשת ראש חודש ולא בפרשת השבוע. ממשיכה הגמרא ושואלת, הניחא זה מסתדר למאן דאמר שלסדר פרשיות הוא חוזר. שיש מי שמסביר שמה שאמרה המשנה בחמישית חוזרים לכסדרם, הכוונה לסדר הפרשיות שקראו את הפרשיות, והרי הפסיקו מלקרות את פרשת השבת, כי כפי שתרצנו, היה צריך לקרוא את כל העולים בפרשת ראש חודש. אלא, אבל איך זה מסתדר, למאן דאמר שמה שאמרה המשנה שבשבת החמישית חוזרים לכסדרן, הכוונה לסדר הפטרות הוא חוזר. זאת אומרת שרק סדר ההפטרות הופסק עד הנה. אבל פרשת הדיומה קרינן, שסדר פרשיות השבוע נשמרו והמשיכו לקרוא אותם עד עכשיו. ואם כך, לא ניתן לתרץ שכל העולים קוראים בפרשת ראש חודש. אז חוזרת השאלה, מה ישני? במה שונה פרשה של ראש חודש אדר שחלה בשבת משאר פרשיות ראש חודש שחלים בשבת? מתרצת הגמרא, שני, יש הבדל, דאילו ראשי חודשים קראו שיטה בעניין הדיומה וחד קרי בדראש חודש, ששישה מהעולים קוראים בפרשת השבוע שהיא עניין היום ואחד קורא בפרשת ראש חודש, ואילו העידנה, ואילו עכשיו בראש חודש אדר שחל להיות בשבת, לפי מי שאומר שאין הפסקה בפרשיות השבת אלא הפסקה היא בסדר ההפטרות, אז ההבדל יהיה שקרו תלתה בעניין הדיומה, שלוש מהעולים יקראו בפרשת השבוע וארבעה מהעולים קרו בדראש חודש. מקשה הגמרא על כך מייטי וקושיה ממקור תנאי. על דברי רב שהתוספתא אומרת, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, קוראים בפרשת שקלים ומפטירים ביהוידע הכהן. ושואלת הגמרא, בישלמה נוח לי להבין שלמאן דאמר שזה שיטת שמואל, שכי תישא זה שקלים, היינו דמפטירים ביהוידע הכהן דדמילי, כי זה דומה לעניין השקלים, דכתיב כסף נפשות ערכו. ושקלים וכסף זה עניין דומה, אלא למאן דאמר שזה שיטת רב, שפרשת שקלים זה את קורבני לחמי מדמי. איפה נמצא הדמיון להפטרה ביהוידע הכהן? מתרצת הגמרא דמי כדרבי תווי. זה דומה כפי שהסברנו בשם רבי תווי, שזאת עולת חודש בשקלים אמר. שהפרשה הזאת מדברת על הסיבה להביא את השקלים. ולכן ההפטרה ביהוידע הכהן שכתוב בה כסף נפשות ערכו, דומה לה. ממשיכה הגמרא ומקשה מי תווי. ושוב קושיה על שיטת רעה מדברי התוספתא שאומרת, חל להיות בפרשה הסמוכה לה, בין מלפניה ובין מלאחריה קוראים אותה וכופלים אותה. הסביר רש"י שאם חל להיות ראש חודש אדר בפרשה שסמוכה לפרשת שקלים, בין לפני בין אחרי, אז יוצא שקוראים את פרשת שקלים וכופלים אותה בשבת השנייה, אפילו שכבר קראו אותה בשבת הראשונה. שואלת הגמרא, בישלמה נוח לי להבין למאן דאמר שזה שיטת שמואל, שכי תישא זה פרשת שקלים, היינו דמתרמי באהוזימנה. יכולה פרשת כי תישא להזדמן באותו זמן של חודש אדר.
אלא למאן דאמר שזה שיטת רעב, שצו את קורבני זה פרשת שקלים, מי מתראי מבאהו זימנה? איך זה יכול ליפול בחודש אדר? הרי הפרשה היא פרשת פנחס, והיא סמוכה לחודש אב. מתרצת הגמרא, אין, זה אכן יכול לחול באותו זמן, לבני מערבה, לבני ארץ ישראל, דמסקה לדאורייתא בתלת שנין, שמנהג הקריאה שלהם בתורה היה שונה מהמנהג שלנו, שהם היו מסיימים את קריאת התורה פעם בשלוש שנים, כך שהם היו פוסקים כל פרשה לשלוש פרשיות. וכך לא קשה על רב, כי התוספתא דיברה על מנהגם של בני ישראל. מסיימת הגמרא את הדיון ומביאה סייעתא לשמואל, תניא כבתי דשמואל, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, קוראים כי תישא ומפטירים ביועדה הכהן. ועוברת הגמרא לפרט את סדר הקריאה בתורה בראש חודש אדר שחל להיות בשבת. אמר רבי יצחק נפחא, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, מוציאים שלוש תורות, דהיינו שלוש ספרי תורה, וקוראים בהם אחד בעניינו של יום, פרשת השבוע, ואחד בשל ראש חודש, ואחד את פרשת שקלים בכי תישא. ואמר רבי יצחק שאותו עניין קורה גם בחנוכה. ראש חודש טבת שחל להיות בשבת, מביאים שלוש תורות וקוראים בהם אחד בעניינו של יום ואחד בדראש חודש ואחד בחנוכה. אומרת הגמרא וצריכה, רבי יצחק נפחא היה צריך להגיד את דבריו שלכאורה חוזרים על עצמם גם לגבי ראש חודש טבת וגם לרבי ראש חודש אדר שחלים בשבת. והיא מסבירה, דאית מרבה, אם הוא היה אומר את דבריו רק לעניין חנוכה, אז היינו אומרים בהקה, אמר רבי יצחק, דווקא לגבי ראש חודש טבת צריך להוציא שלושה ספרים, אבל בהך, אבל לגבי ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, אולי כרב סביר עלי, דאמר פרשת שקלים, היא לא פרשת כתיסה, אלא את קורבני לחמי. ואם כך, ובשתי תורות סגי, מספיק להוציא שתי ספרי תורה, שבאחד קוראים בעניינו של יום, ואחד קוראים בדראש חודש, ובאותו אחד קוראים את פרשת שקלים. שהרי פרשת ראש חודש ופרשת שקלים הם בעצם אותה פרשה. כמה שמלן, לכן היה צריך רבי יצחק נפחא להגיד לנו שבראש חודש אדר צריך להוציא שלוש ספרי תורה, כי הוא סובר כשמואל שפרשת שקלים זה פרשת כי תישא. שואלת הגמרא, ולי מה ולא בעיה הך, שיגיד רבי יצחק נפחא רק את ההלכה לגבי ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, ולא צריך שיגיד גם לגבי ראש חודש טבת שחל להיות בשבת. עונה הגמרא, חדא מכלל חברתא איתמר. ההלכה שרבי יצחק נפחא אמר לגבי ראש חודש טבת שחל להיות בשבת, היא לא נאמרה במפורש על ידו, אלא היא נלמדה מתוך ההלכה שהוא אמר על ראש חודש אדר שחל להיות בשבת. אומרת הגמרא, איתמר, פתיחה למחלוקת המוראים, ראש חודש טבת שחל להיות בחול, ולא כמו שאמרנו קודם בשבת. ובזה נחלקו, אמר רבי יצחק, קר ותלתה בראש חודש וחד בחנוכה, שלושה עולים קוראים בפרשיית ראש חודש והעולה האחרון קורא בפרשיית חנוכה. לעומת זאת, ורב דימי דמין חיפה אמר, קרו תלתה בחנוכה, שלושה עולים קוראים בחנוכה, וחד ורק אחד קורא בראש חודש. ועל כך אמר רבי מני, שכבטא דרבי יצחק נפחא מסתברא, יותר מסתבר לומר כמו, והסיבה, דתדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. שכאשר עומדות בפניך שתי מצוות, אתה צריך להקדים את המצווה היותר תדירה, יותר מצויה, וראש חודש היא יותר תדירה מחנוכה. לעומת זאת, אמר רבי אבין שכבתי דרב דימי מסתברא. למה? כי מי גרם לרביעי שיבוא ראש חודש? שהרי בשאר ימי חנוכה קוראים רק שלושה קרואים ולא ארבעה. אין כך, לכן רביעי בראש חודש בי מיקרי. העולה הרביעי צריך לקרוא בפרשת ראש חודש. ושואלת הגמרא, מה היה ועלה? מה המסקנה להלכה? רב יוסף אמר, אין משגיחים בראש חודש, שלא עושים אותו עיקר, אלא עיקר הקריאה היא בחנוכה. היינו כשיטת רב דימי דמי חיפה ששלושה קוראים בחנוכה ואחד בראש חודש, ורבא לעומת זאת אמר אין משגיחים בחנוכה, אלא הלכה כרבי יצחק ששלושה קוראים בראש חודש ורק אחד בחנוכה. הוא מסיים את הגמרא והלכתה שאין משגיחים בחנוכה וראש חודש עיקר. והיינו ששלושת העולים הראשונים קוראים בראש חודש ואחרון קורא בשל חנוכה. עד לכאן דף חפתית.